שלום לכם תלמידים, אני סיגל ברקאי, אני המפמרית לאומנות. רציתי לדבר איתכם היום קצת על אוצרות, אני יודעת שאתם עושים בכיתה י"א את הפרויקט השנתי של אוצרות תערוכה ונחקר תערוכה, ולכן אני רוצה ללמד אתכם היום קצת את יסודות האוצרות. אני אגיד שאני בעצמי אוצרת תערוכות כבר הרבה שנים, ואני מביאה לכם כאן מהניסיון שלי, גם כאוצרת וגם כמרצה באקדמיה שמלמדת בתוכנית ללימודי אוצרות. אז מה נלמד היום? נבין מה זה אוצרות בכלל, נלמד קצת על ההיסטוריה של האוצרות, נבין מהו מוזיאון, נכיר מוזיאונים שונים, נלמד על ההיסטוריה של המוזיאונים, נכיר מושגי יסוד באוצרות של תערוכות מסוגים שונים, נבין מה קורה כשנכנסים לתוך התערוכה וצריך למיין יצירות, לצרף אותן, להרכיב אותן מחדש בחלל התצוגה הספציפי שהוא כל פעם משתנה. ולבסוף ניצור דגם של תערוכה. אז מהו מוזיאון? המוזיאון הינו מוסד ללא כוונות רווח בשירות החברה והתפתחותה שפתוח לציבור. המוזיאון רוכש, משמר, חוקר, מתקשר ומציג למטרות למידה, מחקר, חינוך והנאה את העדויות המוחשיות והבלתי מוחשיות של אנשים וסביבתם. את המשפט הזה לא אני אמרתי. מי שכתב את ההצהרה הזאת זה איגוד המוזיאונים הבינלאומי, שזה איגוד מאוד מאוד גדול מארצות ומיבשות שונות, שאנשים שעובדים במוזיאונים מתכנסים פעם בשנה וחושבים על כל מיני דברים, למשל כמו הגדרת המוזיאון. אז ממתי יש לנו בעצם מוזיאונים? המושג מוזיאון הוא מושג מודרני. המוזיאון כפי שאנחנו מכירים אותו היום, שפתוח לקהל רחב, לציבור, הוא מושג מודרני יחסית. בעבר, אם מישהו רצה לראות יצירות אומנות, הוא היה הולך לכנסייה, והכנסייה, שהייתה גוף מאוד מאוד עשיר, הייתה קונה יצירות אומנות יפהפיות מאומנים, מזמינה מהם, היא הייתה הפטרון שלהם, והיצירות האלה היו מוצגות על קירות הכנסיות. מאוחר יותר, כשבני האצולה התחילו לצאת למסעות ברחבי העולם, כן, גילוי אמריקה והכיבושים הקולוניאליסטיים באפריקה ובאסיה ובהודו ובכל רחבי העולם, אותם אצילים אירופאים היו חוזרים לביתם, לטירות שלהם המפוארות, ומביאים איתם כל מיני אוצרות. כן, המילה אוצרות באמת נובעת מהמילה אוצר. אז אותם האוצרות היו מקובצים בטירת האציל, והוא הפך חדר מסוים בטירה לחדר שבו הוא כינס את כל המוצגים. לחדרים האלה קוראים חדרי פלאות. בואו נראה דוגמה של חדר פלאות. רגע, קודם נסתכל כאן על ארון התצוגה הראשון. בשביל מה היו צריכים להמציא ארונות תצוגה? בשביל לשמור על רליקווים. רליקווים זה שרידים של קדושים שיש מסביבם סיפור מאוד מאוד גדול, והמתפללים המאמינים שבאו לכנסייה היו מבקשים מאותו קדוש שהיו שם את השרידים שלו בתוך הקופסה היפהפייה מהזהב, היו מבקשים כל מיני בקשות בחיי היומיום שלהם, שהבת שלי תתחתן, שאני לא אהיה עקרה, והשרידים האלה הוצגו למאמינים, וכמובן היה צריך להגן עליהם כי הם היו בתוך קופסאות מאוד מאוד יקרות, ואז המציאו מן ארונות תצוגה כאלה מזכוכית, ואת הגלגול של ארונות תצוגה האלה אנחנו רואים במוזיאונים הקלאסיים. עכשיו אני רוצה לחזור לחדר הפלאות. אז הנה תחריט שמתאר איך נראה חדר הפלאות בתוך הטירה של האציל. כאן מ-1599, כן, תקופת הרנסנס בנאפולי, יש כאן איור שבעצם מתאר את האציל, שמראה לחבריו את כל
הדברים, החפצים, המוצגים, הפוחלצים, הצדפים שהוא אסף ברחבי העולם. אבל שימו לב לצורת התצוגה, היא מאוד שונה מצורת התצוגה שאנחנו מכירים היום. אין כאן חדר לבן, שקט, כמו שאנחנו רגילים לראות במוזיאונים, אלא הכל מוצג בעומס בלתי רגיל, מהרצפה לתקרה וגם על גבי התקרה. אנחנו רואים פה את הפוחלץ של התנין שנמצא בכלל על התקרה. אז שיטת התצוגה של חדרי הפלאות, שהיא מאוד מאוד צפופה ודחוסה, היום מצטטים אותה לפעמים במוזיאונים. אבל זאת שיטה שאינה מקובלת לרוב במוזיאון המודרני. במאה ה-18, בתקופת הנאורות, כשכל החוכמה האנושית התכנסה לאיזשהו פורמט מדעי מסודר, שהיה צריך לחלק, למיין, להכניס למגירות כל פיסה של ידע, אז גם המוזיאון שירת את המטרה הזאת של ארגון הידע האנושי. ואז חוקרים, למשל, שיצאו לאפריקה ומצאו שם תנינים בנילוס, היו מביאים תנין כזה, הופכים אותו לפוחלץ, חוקרים אותו, נותנים לו מספר ומכניסים אותו לתוך ארון תצוגה, ואז זה היה נחשף לציבור על מנת לשפר את הידע של הציבור על החי והצומח, למשל באפריקה. אבל באותה המידה היו בארונות התצוגה פרפרים, אבנים, מינרלים, פוחלצי ציפורים ועוד ועוד, ממש סיווג ומיון של כל הטבע שהוצג במוזיאון בתוך ארונות. עוד קשר להיסטוריה. אם דיברנו קודם על כך שרק יחידי סגולה, רק האצולה, רק אנשי הכנסייה והכמורה יכלו ליהנות מיצירות אומנות, מיצירות מופת, מרגע שהייתה המהפכה הצרפתית והייתה דמוקרטיזציה וליברליזציה של התבונה האנושית, של היצירה האנושית, החליטו גם לחשוף את יצירות האומנות לקהל הרחב. וכאן אנחנו רואים את הלובר, שהיה אחד מהארמונות של המלך לפני המהפכה. אבל לאחר המהפכה פותחים אותו אל הציבור הרחב, והוא הופך להיות למוזיאון, אחד המוזיאונים הגדולים והחשובים עד ימינו. כאן אני אציין שהוא לא הוקם כמוזיאון, הוא הוקם כארמון. ולכן האופי של הארמון עם המסדרונות הארוכים ושדרת עמודים מסביב משפיע גם על צורת התצוגה של יצירות האמנות בתוך הלובר. ולמה אני אומרת את זה? אז נחשוב על זה ונחזור על זה אחרי זה. קודם כל, אני רוצה להסביר בשביל מה פתחו את המוזיאונים באירופה לציבור הרחב. מה זה נתן אחרי המהפכה ובתקופת הנאורות? מה זה נתן לאותם מעצבי מדיניות, מובילים, פוליטיקאים? למה היה להם חשוב שכל ילד יוכל להיכנס למוזיאון ולראות יצירות אומנות? מפני שזה נתפס כמוסד שמייצג את הקדמה, את המודרניזם, את הדמוקרטיה. המוזיאון היה ממש התגלמות של הערכים שבשמם הם יצאו לעשות מהפכה. ולכן כשהם הציגו את המוצגים בחדרים, למשל בלובר, הם מסודרים על פי תקופות, הם מסודרים בצורה כרונולוגית, הם מסדרים את ההיסטוריה, כמו שאמרתי לכם, בקופסאות, במגירות, הכל מאוד מאוד כרונולוגי, רציונלי, מדעי, כפי שאהבו לעשות בתקופת הנאורות ואחריה. בעצם זה מציג נרטיב מהאדם הפרימיטיבי אל האדם הנאור דרך התוצרים החומריים של התרבות. וזה משפיע על מסלול הצעידה בחלל. אנשים נכנסים לחדר שבו מציגים להם למשל את מערות האדם הקדמון ואומרים להם זה פרימיטיבי, ואז הם הולכים והולכים והולכים, וכל פעם הם עוברים לעוד חדר ועוד חדר,
ומתקדמים ומתקדמים, כביכול מסלול שהוא בלתי ניתן לערעור בין פרימיטיביזם לקדמה, עד שמגיעים לשיא, שזה אותה תצוגה של אומנות בציורי שמן אקדמיים שמחקים את המציאות. וזה נחשב לשיא ההתפתחות של האדם באשר הוא. אז המעברים האלה משלב לשלב מודגשים, והמסר הוא שהמוזיאון הוא שיא הציוויליזציה, והמוזיאון נרתם ליצירת אדם חדש במשטר הדמוקרטי. אז הנה דוגמה, כאן אנחנו כבר מתקדמים הלאה. כאן זה מבנה שנוצר במיוחד כדי להיות מוזיאון אמנות. אבל כשאנחנו מתבוננים במבנה הזה שנמצא בברלין, אנחנו רואים שהוא בנוי כמקדש. כלומר, האמנות הופכת לדת החילונית, לדת החדשה. כשערך הכנסייה יורד, אז ערך האמנות עולה, והקידוש הוא של חפצי האמנות, של יצירת האמנות האנושית, הופך להיות כחלק מתהליך של חילון שעובר העולם במאות ה-19 וה-20. וכאן אנחנו רואים שהאדריכלים של המוזיאון הזה ממש בידלו אותו מחיי היומיום, הפכו אותו להיכל קודש. גם הוא נמצא על אי המוזיאונים, כלומר הוא מוקף בתעלת מים מלאכותית, וגם יש רחבה ענקית בכניסה, וגם מטפסים על מדרגות שמשני הצדדים יש פסלי סוסים, ואז יש את אותו סתיו של עמודים שעוד שלב בכניסה למוזיאון. כל האמצעים האדריכליים נועדו לייצר תחושת קודש בכניסה להיכל האומנות. אנחנו עוברים למוזיאונים המודרניים. המוזיאון המודרני התאפיין בחלל הרבה יותר פשוט, הרבה יותר מרובע, צנוע יחסית, של קיר לבן, הוא נקרא הקובייה הלבנה. מה שהוא מעוניין לעשות זה לבודד את החפץ בצורה כזו שהצופה שמגיע להתבונן בו יוכל למקד בו את כל תשומת הלב. אז מה מציגים במוזיאונים המודרניים? היום מציגים שם הרבה מאוד דברים. זה לא רק תערוכות של יצירות שהן קבועות ולא מתחלפות, אלא גם כל הזמן יש דינמיות במוזיאונים. תערוכות מתחלפות, תערוכות נושא, תערוכות רטרוספקטיביות, תערוכות יחיד של אומנים חשובים. כל פעם התמהיל של התערוכות משתנה. ובנוסף לזה יש ממש מעטפת של פעילות שנוצרת סביב התצוגה המרכזית. למשל סרטי קולנוע אומנותיים, למשל הרצאות, למשל מחלקת חינוך שדואגת לילדים שמגיעים למוזיאון ועושה להם כל מיני פעילויות. למשל אומנים שמגיעים כדי ללמד ולעשות שיח גלריה בחלל המוזיאון. והאוספים של המוזיאונים הם מאוד מגוונים. אני רוצה להראות לכם עכשיו כמה מוזיאונים חשובים בעולם, שתדעו שהם קיימים ואולי יום אחד גם תגיעו אליהם. המוזיאון המודרני שנחשב למקדש של האומנות המודרנית והעכשווית, נקרא MoMA, Museum of Modern Art, בניו יורק. הוא רק עכשיו סיים שיפוצים נרחבים, ואנחנו רואים שיש לו חללים שונים. היצירות הטובות ביותר, הגדולות ביותר של האומנות, גם אלה שנוצרו בפריז, בצרפת, בתחילת המאה ה-20, נמצאות היום במומה. התערוכות העכשוויות, החשובות ביותר של אומנים, מוצגות במומה. תערוכות רטרוספקטיביות של אומנים מודרניים מהמאה ה-20, כמו למשל מצד ימין למטה, אנחנו רואים פסל של דונלד ג'אד, אחד האומנים החשובים ביותר, הפסלים של המאה ה-20, של שנות ה-60 וה-70. כלומר, המוזיאון היום הוא מרכז תרבותי חי ותוסס, ותשימו לב, להבדיל מהמוזיאון בברלין שנראה כמו מקדש, המוזיאון הזה קרוב לפני הרחוב, אפשר להיכנס אליו ככה ממש כמו איזה חנות, אין צורך לעבור מעבר דרמטי מחיי היומיום. המוזיאון משדר שהוא חלק מחיי היומיום. והנה עוד כמה מוזיאונים. המוזיאון
המרתק והצבעוני והשובבי הזה בפריז, נקרא מרכז פומפידו, שגם הוא מוזיאון לאומנות מודרנית ועכשווית, אבל האדריכלים שלו תכננו אותו כך, שהוא תקוע בלב רובע המארה, שהוא רובע עתיק יותר של פריז, והוא שונה לחלוטין מסביבתו. יש כאן איזושהי התרסה, יש כאן איזושהי אמירה על חדשנות ואבנגרדיות של המוזיאון המודרני, שלא מנסה להמשיך את מה שהיה קודם, אלא מנסה ליצור משהו חדש לגמרי. וזהו חלל אלטרנטיבי שהשפיע על הרבה מאוד עוצרים חדשים שהיום מחפשים את החלל הבא, את החלל האלטרנטיבי, את החלל שהוא לאו דווקא נראה כמו גלרת אומנות רגילה. ואדריכלות מוזיאונים, תסתכלו על מוזיאון גוגנהיים בבילבאו שעיצב האדריכל פרנק גרי. המוזיאון הזה הוא בעצם מוזיאון שהפך עיר אנונימית לחלוטין למקום שעולים אליו לרגל מכל העולם כדי לבקר בו. בילבאו היא עיר של מוזיאון ולא הגוגנהיים הוא מוזיאון של עיר. נמשיך. היום המוזיאונים חושבים את עצמם מחדש. בהתאם לטכנולוגיות העכשוויות, לאומנות של סאונד, לאומנות ממוחשבת, לאומנות מדיה, לכל מיני הרפתקאות בחלל, לפרפורמנסים. הנה זה החלל החדש שכרגע נפתח לפני שנה בערך בתוך המומה, בתוך המוזיאון אוף מודרנה בניו יורק, והוא משקף תפיסות אוצרות חדשות, והוא משמש כמרחב לאירועים חיים ולספוקן וורד ולמוזיקה וסאונד, וכל הדבר הזה נכלל בתוך האומנות. אז עוד דבר חשוב שתדעו, שהיום המוזיאונים, להבדיל מהמוזיאונים המודרניים שהיו מאוד מנוכרים ואמרו לקהל, אם אתם לא רוצים אל תבואו, אנחנו עושים אומנות על אומנות, ומי שלא מספיק חכם שלא יגיע, היום המוזיאונים עברו מפנה חינוכי. היום חשוב מאוד לאנשי המוזיאוני להנגיש את המוזיאון לקהל. הם אפילו כאן במוזיאון הבריטי מזמינים את הצופים לגעת במוצגים המאוד מאוד מאוד יקרים שלהם. הם פותחים ארונות תצוגה, אומרים למבקרים ללבוש כפפות ומזמינים אותם לגעת במוצגים. עד כדי כך הם רוצים למשוך פנימה את הקהל, ואכן למוזיאונים יש פריחה אדירה בשנים האחרונות. גם החינוך לאומנות הוא חלק בלתי נפרד מחיי המוזיאון, אם זה בהדרכות ואם זה במורים שמזמינים את התלמידים שלהם להביא בד, להביא כאן ציור, ופשוט להעתיק את התערוכות. אז אני אדלג ואני אגיד, אני אדבר על עוצר עכשווי ומה המטרות שלו. העוצר עובד יחד עם האומן, הוא תומך בו, הוא משלב את הידע שלו על חללים ועל תצוגה עם היצירות של האומנות. הוא בעצם היום הפך להיות עוצר יוצר. ויש מידע, יש עולם ידע חדש, יש ממש תחום לימודי חדש שנקרא לימודי אוצרות, ומחקרים וספרים שנכתבים על זה. אני לא יכולה עכשיו לפרט ממש את כל מה שרציתי בגלל שהזמן כל כך קצר, אבל אני יכולה להגיד לכם שהתורה הזאת של האוצרות היא תורה שלמה שמלמדים אותה היום במחלקות באוניברסיטה. כל השיקולים, איך להציג משהו, מה ליד מה, איזה צבע, איזה חומר, איזה טקסטורה, מה מוצג ליד מה. נגיע רגע למשימה שלכם. אני יודעת שרבים מכם מכינים מקטים בפרויקט האוצרות בי"א, אז רציתי להביא לכם כמה דוגמאות לשם השראה, וגם יש, ואני ממליצה לכל אחד מכם להתנסות בעיצוב תערוכות ממש בחלל. כאן זה דוגמה לתערוכת הבוגרים שלנו, של מגמות האומנות, שהוצגה בשנה שעברה בגלריה הירקון 19 בתל אביב. זה יצירות של תלמידים, בדיוק כמוכם. ואני מציעה
שאתם תחפשו חלל בתוך בית הספר, שיכול להפוך להיות לגלריה, תנקו אותו, תסדרו אותו, תסיידו אותו, ותשתמשו בו להצגת העבודות שאתם עושים בשיעורי האומנות שלכם, ותחשבו ותשקלו שוב את כל מהלכי האוצרות שאתם עושים, אולי כדאי באמת ללמוד ולהתעמק על זה בשיעור, כי התורה הזאת של האוצרות היא תורה יפהפייה שמשלימה את האומנות. היצירה עצמה היא לא עומדת בנפרד, זה לא ציור למגירה. היא מקבלת את החיים שלה שהיא מוצגת בגלריה או במוזיאון או אפילו על קיר, סתם קיר, בבית הספר. אם אנחנו נשקיע בה, היא יכולה להיות מקסימה, התערוכה שלכם. עכשיו, אני רוצה להראות לכם כמה אפשרויות. אפשר לעשות תערוכה וירטואלית, אפשר להציג מצגת פאורפוינט, אפשר להקים אתר וויקס שיציג את העבודות שתכננתם לתערוכה, ואפשר ליצור הדמיה תלת-ממדית בתוכנה, כמו למשל ארט סטפס. יש לכם הרבה אפשרויות. נסכם במילים של האוצר החשוב, אוצר של אותו מומה, המוזיאון אוף מודרן בניו יורק, במשך הרבה שנים, רוברט סטור. ומה הוא אומר? להראות זה לספר. החלל הוא המדיום, התגובה, התיעוד והפרשנות. גלריות הן פסקאות, הקירות והרצפה משפטים, מקבצי העבודות הם סעיפים, ועבודות יחידות הן שמות עצם, שם תואר, תואר הפועל. חוויה מוצלחת במוזיאון היא חוויה של מפגש ראשוני עם האומנות. אז אני מאחלת לכם שתיפגשו עם האומנות, תתרגשו ממנה ותאהבו אותה, ותיקחו אותה איתכם לחיים. להתראות.
היי, זאת שוב סיגל. חזרתם עליי לחצי השני של שיעור האוצרות. מה שנעשה עכשיו, אנחנו נתעמק קצת בפרקטיקה מעשית של איך בונים תערוכה. ואני רוצה להתחיל בשיעור הקודם, דיברנו על המפנה החינוכי שעברו המוזיאונים. ואני רוצה לספר לכם איך המפנה החינוכי הזה משפיע על עצירת תערוכות במוזיאונים החשובים בעולם, למשל מוזיאון הטייט מודרן בלונדון, שממש עבר שיפוץ אדיר רק בשביל להגשים את המוטו החדש שלהם, והוא שכל תערוכה צריכה להיות מונגשת לקהל בצורה הטובה ביותר. אז אני מקריאה לכם מה כתוב על השלט הזה שאני בעצמי צילמתי בזמן השיפוצים. כתוב ככה, למידה תהיה במרכז הטייט מודרן החדש. תהיה למוזיאון מחויבות להגברת הידע הציבורי וההבנה של האומנות. בכל החלל יהיו מקומות שבהם תוכל אתה, הצופה, להיפגש, להבין, להתווכח עם האומנות בתצוגה. יהיה חלל חלוצי שיוקדש לאומנות חברתית, והחלל הזה יהיה דמוקרטי ופתוח לכל אדם. כלומר, המוזיאונים של היום הם בעצם מוזיאונים שרואים את עצמם כגופי חינוך, כמו שבית ספר הוא גוף חינוכי. ואנחנו כתלמידים בבתי הספר שלומדים אומנות ואוצרות, יש לנו מקום מיוחד בתוך המהלך הזה. אז אני רוצה ללמד אתכם היום על איך בונים תערוכה טובה. עכשיו תגידו לי, כן, בית ספר, קיר, פינה, זה לא עקרונות של מוזיאון. אבל אני רוצה ללמד אתכם את זה בצורה העמוקה והטובה ביותר, ואפילו אם תיקחו מזה דבר אחד לתערוכה שתעשו בבית הספר, אז כבר הרווחנו. ובעתיד, כשתבואו למוזיאון, לא תסתכלו רק על היצירות בצורה מבודדת, אלא תבינו את המערך העצום הזה של החשיבה והפיתוח והחקר, שהתוצאה שלו זה בניית תערוכה. אז קודם כל, אתם, כשאתם לומדים אומן חברה, למשל, בחומר לבגרות, אתם לומדים על אומנות פמיניסטית, אתם לומדים על אומנות מחאה, אתם לומדים על מגזרים ומגדרים שונים בחברה שדרך האומנות מבטאים את עצמם ומשמיעים את הקול שלהם. אבל כל זה לא היה קורה אם לא הייתה להם במה. והמוזיאון הוא הבמה שלהם. כאן למשל, הגרילה גרלס, שאתם בטח מכירים משיעורי אומן חברה, אותן נשים שכתבו למה נשים צריכות להיות עירומות כדי להיכנס לתוך המוזיאון, והם שמו על עצמם מסכה של גורילה. אותו דבר, מה משותף לכל האומנים האלה? כל האומנים האלה הם גברים, ולכן הם מוצגים במוזיאון, והנשים נשארו מחוץ למוזיאון. ומצד ימין עוד פלאק או כרזה שנמצאת במוזיאון המודרן, הטייט מודרן, וכתוב שם סיפור חיים של אומן שפעמיים פתח תערוכות מאוד מאוד חשובות בחייו, ולפני הפתיחה הוא איבד את בן הזוג שלו למחלת האיידס. והנה הוא שולח אותנו למצוא את היצירות שנוצרו בעקבות הטרגדיה האישית של האומן. כלומר, יש קשר הדוק בין חברה לאומנות ולהצגה שלה במוזיאון. אז בעצם בואו ניכנס עכשיו לראש של עוצר. מה גורם להצלחה של תערוכה? העוצר רוברט סטור, שכתב מאמר מרתק על הנושא הזה, שנקרא להראות זה לספר, וציטטתי אותו בשיעור הראשון, מנסה לפרק לגורמים את המרכיבים של הצלחת תערוכה. והוא אומר ככה, כדי שתערוכה תצליח, חייבות להיות לה מטרות ברורות. חייבת להיות פתיחות מתמדת של האוצר כלפי האומנים שאותם הוא מציג, או כלפי היצירות, או כלפי החלל, או כלפי הנהלת המוזיאון, הוא חייב לשמור כל הזמן על ראש פתוח. הוא חייב להיות גם מודע למגבלות ולאפשרויות. למשל, אם יש לו גלריה שהיא קטנה, הוא לא יכניס לשם המון יצירות, או שהוא לא יכניס לשם יצירות ענקיות.
הוא חייב להתאים את גודל היצירות ואת כמות היצירות לחלל שהוא מציג בו. הוא חייב להיות מאוד מאוד מדויק בהגדרת הצרכים. המון תכנון, המון חישוב. שימוש באנשי מקצוע נוספים. כן, אני לא one man show כעוצר. יש לי צלם, יש לי תאורן, יש לי מעצב. מעצב את החלל של המוזיאון, יש לי מעצב גרפי שעושה איתי קטלוג, אני בעצם מנצח על תזמורת שלמה של יוצרים. ולכן חשוב מאוד שאני לא אשים את האגו שלי ואת היצר התחרותי שלי לפני החשיבות של התערוכה, כי אם אני רוצה שהתערוכה תצליח, אז כמו בכל מקצוע, אני חייב קודם כל להיות בן אדם. צריכה להיות לי משמעת עצמית, כי העבודה של האוצרות היא עבודה מול לוח זמנים מאוד מאוד מהודק. אז אם אין לי את המשמעת ואין לי את הדיוק בזמנים ובשעות ובפגישות שאני קובע ובעמידה בדדליינים, אני לא אצליח. מה עוד חשוב בעיצוב תערוכה? אני רוצה ללמד אתכם 6 עקרונות יסוד שמתאימים לכל חלל. גם אם זה חלל קטן בתוך בית הספר, וגם אם זה במוזיאון הכי גדול. אז מה הם העקרונות האלה? דבר ראשון, הגדרה של ערך חזותי. כלומר, מה המשקל החזותי של האובייקט? אם נסתכל למשל בתמונה כאן מצד שמאל על הכיפה הגדולה הזאת, היא מאוד מרכזית, יש לה עוצמה, אבל היא לא כבדה, היא כלילה, היא מרחפת. אז הערך החזותי שלה הוא מין צירוף של העוצמה שלה בחלל, של הגודל שלה, של הצבעוניות שלה, ומצד שני של הכלילות והרחוף שלה. דבר נוסף זה הצבעוניות והתאורה. אני צריך להיות מודע לזה כעוצר, שכל דבר שאני אכניס לתוך החלל, ייקלט על ידי הצופה. כלומר, אם אני אצבע קיר אחד בכחול, בתוך החלל הלבן, יהיה לו משקל אחר מאשר אם כל החלל יהיה לבן. או אם אני אחליט שאני צובע כל קיר בצבע אחר, זה מאוד מאוד ישפיע על הקליטה של היצירות. לכל דבר יש פרשנות רגשית לצבעים, אנחנו כבר יודעים מקנדינסקי, יש השפעה רגשית עצומה על הצופה. לכן אני אדע לשחק עם הכלים האלה שניתנו לי. אני אאזן ביניהם, אני אארגן את הדימויים והחפצים בחלל בצורה הרמונית. לא קרוב מדי, לא רחוק מדי, תוך כדי יצירת קשר עין בין מוצג למוצג. אני אצור קווי מבט, פרספקטיבות, ממוצג שנמצא נגיד בתחילת החלל למוצג האחרון. אולי אני אקשר בין המוצגים האלה באמצעות צורה, צבע, תוכן. אני ארגן את כל הדברים האלה וחבר ביניהם ויצור איזושהי זרימה בתוך החלל. אני גם אתחשב בטקסטורות, כלומר אם יש לי פסל ברונזה כבד והוא מבריק, אני אחשוב אם למקם אותו ליד למשל עוד פסל מאוד כבד מברונזה, או אולי אני ארחיק ביניהם ואתן איזשהו רווח לנשימה. הכל חד פעמי, הכל בהתאם לחלל, הכל בשיקולי עוצרות. איזה סוגי חללים יש לנו בתערוכות? יש לנו כמובן את חללי הכניסה, מה שאנחנו קוראים חללי ההפצה. כלומר, הקהל מגיע לשם ומשם הוא נפוץ הלאה. כניסה, יציאה, מסדרונות, לובי. צריך לחשוב. מה לעשות עם החללים האלה? אולי לשים שם את הטקסט של התערוכה, אולי לעשות שם איזושהי הכוונה, חיצים, כתוביות, שמות המשתתפים. אחרי זה יש לנו את חללי התצוגה עצמם, שהם כמובן לב התערוכה. יש לנו חללי מעבר, כמו מדרגות וחצרות ורחבות ומסדרונות. האם להציג שם יצירות? אולי לוותר על זה, לתת קצת שקט, קצת רווח, הפסקה. ואת חללי האיסוף, שזה בעצם החללים שבהם אפשר להתכנס, ללמוד, האם הם יהיו בתוך החלל, לצד היצירות, אולי זה יהיה איזשהו חדר צדדי. אנחנו לא יודעים כל דבר לגופו. זרימה בחלל זה דבר מאוד מאוד חשוב. אנשים שעוצרים תערוכות צריכים לחשוב מראש
על הדרך שבה הקהל יסתובב בתוך התערוכה. מה תהיה הזרימה שלו? מה יהיה הפלואו באנגלית? אז במוזיאונים הישנים שראינו של המאה ה-18 וה-19, שבהם היו ארונות תצוגה עם פוחלצים, הייתה מסומנת דרך ברורה. אתה עובר במסדרון ואתה נכנס לארון מספר 1, ואז ארון מספר 2 וארון מספר 3, יש שם איזשהו קצב מאוד ברור. מצד שני, זה די משעמם אחרי כמה זמן. אז החללים המודרניים, יש בהם שתי אפשרויות. אחד, זה גישה מציעה. כלומר, למשל, הנה הקיר האדום הזה. אני מציע לך ומזמין אותך לבוא לקרוא על התערוכה. אם אתה רוצה, תשקיע בזה את הכמה דקות ותקרא את שם התערוכה, את הטקסט שכתב האוצר, או עוד מידע על התערוכה. אם לא, אתה יכול פשוט לחלוף עליו ולהגיע הלאה לתוך חלל התצוגה. מצד שני, יש הרבה תערוכות היום שהן תערוכות של גישה בלתי מובנית. כלומר, היצירות מפוזרות בחלל באופן מאוד מאוד אקראי כמעט, והמסלול האישי שיוצר המבקר הוא בעצם מסלול שהוא כותב אותו. זה הסיפור שהוא כותב עבור עצמו. הוא יכול למשל להיות שעה ליד יצירה אחת שמאוד מאוד ריגשה אותו, ואז לדלג על 20 יצירות אחרות ולחזור להתרכז בעוד יצירה בהמשך הדרך. כלומר, הסיפור האישי של המבקר היום, מנהלי המוזיאונים והאוצרים מאוד מתחשבים בהם. לכן, כשאנחנו יוצרים תערוכה שהיא בלתי מובנית, אנחנו בעצם מאפשרים לקהל לבנות לעצמו את המסלול שלו. זאת חשיבה הרבה יותר דמוקרטית על ביקור, והרבה פעמים יותר מעניינת ויותר מרגשת. עכשיו, אנחנו מגיעים ללב הדבר עצמו, כשאנחנו צריכים לתלות יצירות על קיר. האם יש שם עקרונות? האם זה משהו מובנה? או שכל אחד שיש לו פטיש ומסמר, הח בפטיש, הח במסמר, והנה יש לנו תערוכה. אז עוצרים יודעים שזה בכלל לא כל כך פשוט. כדי ליצור תערוכה וחלל שהוא טוב, שהוא עוצמתי, שהוא משאיר חוויה אסתטית ומרגשת, צריך להשקיע הרבה תשומת לב, הרבה מחשבה. הנה, תסתכלו כאן למעלה על החלל הזה. למרות שיש שם יצירות שנראות מאוד חשובות ומאוד אולי מבחינה היסטורית בעלות משמעות, משהו בתלייה שם לא עובד. הקיר טפט הירוק המבריק הזה, משהו כבד. יש שרשרות תליעה כאלה שרואים אותם חיצונית, הן יוצרות משקל לתמונה. והדבר הכי חשוב, התמונות לא מסודרות על גבי איזשהו ציר מארגן. אין איזשהו קו דמיוני שחותך את התמונות באיזשהו היגיון גרפי או חזותי מסודר. לעומת זאת, בחלק התחתון, אנחנו רואים יצירות שהאוצר שם חשב על התלייה בצורה מאוד מאוד מעמיקה. אנחנו רואים יצירות שתלויות בחמישייה, כשבאמצע יש יצירה מרכזת, וממנה כאילו יוצאים חיצים לשתי יצירות מצד ימין ושתי יצירות מצד שמאל. אבל לכל חמשת היצירות יש קו אחד שמאחד ביניהם. קו דמיוני, אבל הוא קו חשוב. זהו הקו של העין. בדרך כלל זה 1.5 מטר או 1.60 מטר מהרצפה. כשהקו הזה הדמיוני של 1.5 מטר מהרצפה פוגש את אמצע היצירה, זה יוצר לנו שקט והרמוניה בחלל. גם הארגון הוא ארגון גיאומטרי. ולכן יש כאן התחשבות בקהל, בדרך שבה הוא צופה, בכיווניות של היצירות, בקומפוזיציה שהן יוצרות על הקיר, ולפעמים אנחנו רוצים יצירה מאוד מאוד גדולה, ואנחנו רוצים שהיא תהיה מבודדת על הקיר, ואז לא יהיו לה הפרעות מסביב, והיא תהיה במרכז. אז גם זו דרך מעניינת למשוך תשומת לב לעבודה. והכי חשוב, היום מבקרים במוזיאונים אנשים עם כל מיני צרכים. יש ילדים שעבורם צריך אולי להוריד קצת את גובה התלייה. יש אנשים עם כיסא גלגלים.
עבור אנשים עם צרכים מיוחדים, אנחנו נתלה יצירות בגובה 1.30 מטר מהרצפה, כי גובה העיניים שלהם הוא יותר נמוך. אז מה הם השיקולים בארגון של מוצגים? העוצמה של המוצג, ראינו הערך של המשקל החזותי, צפיפות, האם אני אצופף את כל העבודות יחד או אפזר אותם, האם כיווניות, האם אני אצור פרספקטיבה בחלל באמצעות הכלייה של התערוכות. מה הצבעוניות? תסתכלו כאן על התמונה הזאת, איך המעצב של החלל הוסיף ליצירות עוד צבעוניות, צבעוניות על הקיר, צבעוניות על הרצפה, צבעוניות בצד, על ארונות התצוגה. זאת אומרת, האם רק הצבעוניות של העבודות קובעת? או אולי דווקא אפשר להוסיף, זה קורה הרבה בתערוכות שמיועדות לילדים. בקיצור, האוצר אחראי יחד עם המעצב של החלל על האיזון, על ההרמוניה ועל הקשר החזותי בין היצירות. אוצרים צריכים להיות בדיאלוג מתמיד עם האומנים שלהם. כאן מצד שמאל אתם רואים את יאנג ז'נג ג'ונג, שהוא הציג עבודות בביאנלה בוונציה, 10 הקרנות ענק. אז ההחלטה האם להציג את זה בשני צידי החלל, או אולי רק בצד אחד, האם ליצור איזון, הרמוניה, סימטריה, זה החלטה שהוא עשה יחד עם האוצר. אז כך אנחנו בעצם נסכם היום. אנחנו נסכם שאוצרות זה מקצוע בפני עצמו, ושאם אתם רוצים ללמוד את המושגים של האוצרות, כדאי שתחשבו על זה, כדאי שתתעמקו בזה. אל תיקחו את היצירות ותחשבו שבלי שום ידע מוקדם, אפשר פשוט לתקוע אותם על הקיר איך שבא. כי כל דבר שתעשו, כמו כל דבר שתעשו בתוך בד הציור שאתם מציירים, הקומפוזיציה, הקטם, הקו, המשקל, התנועה, התאורה, כמו שזה בתוך בד הציור עצמו, את אותו דבר אפשר ליישם ולהשליך על היצירות בתוך החלל. בעצם יצירה של תערוכת אומנות היא יצירת אומנות בפני עצמה. בהצלחה ולהתראות.